אני נמצא בחפירות חניון גבעתי, בעיר דוד, גן לאומי סובב חומות ירושלים, ובמקום מתנהלת חפירה כבר שנים רבות מטעם רשות העתיקות בשילוב יחד עם אוניברסיטת תל אביב. ואני מחזיק ביד שני פריטים קטנים, שהם אולי קטנים, אבל הם, יש להם תרומה גדולה מאוד להבנה שלנו על אופייה של ירושלים בתקופה הפרסית, תקופה שנהוג גם לכנות אותה תקופת שיבת ציון. ירושלים הגדולה חרבה ב-586 לפני הספירה, בחורבן גדול על ידי הבבלים, והתחילה להיבנות מחדש, ובשלב מסוים, לפחות לפי המקרא, הוקפה בחומה. בשנים האחרונות, בוויכוחים הארכיאולוגיים, בעצם ירושלים מהווה מעין חור שחור. אנחנו לא כל כך יודעים מי חי כאן ומה היה אופייה של העיר, והממצא שהתגלה בכל החפירות עד היום הוא ממצא יחסית דל. העובדה שאני מחזיק ביד, בולה, שהיא עדות להטבעה, וחותם, שגם הוא עדות למנהל ולפעילות בירוקרטית. שני הדברים האלה התגלו בהקשר למבנה שאני נמצא בתוכו. מספרים לנו בעצם הפעם הראשונה על פעילות שמחדשת את המנהל שהיה בירושלים כנראה קודם לכן, ובכך יש חידוש גדול מאוד. אנחנו בעצם רואים כאן לא רק חיים, אלא ממש פעילות הרמונית, מנהלית, כלשהי במרחבים של העיר, וכנראה באזור שאנחנו נמצאים בו כרגע. הפריט הראשון, החותם, הוא בעצם שימוש משני באיזשהו שבר של כלי חרס, שהיוצר שלו לקח את השבר, שברר אותו בצורה עגולה, וחרט עליו סימנים שבאו לדמות אותיות, לדמות כתב, אבל הם לא באמת כתב. מהצד השני של החותם אנחנו יכולים לראות את הנגטיב, את התשליל של ידית, שככל הנראה הודבקה אל חפץ הזה ואפשרה את ההחתמה. הגודל של החותם מרמז לנו שלא מדובר בחתימה של מכתבים או חפצים קטנים, אלא ככל הנראה בקנקנים או מיכלים גדולים יותר. החפץ השני, הבולה, היא מורכבת מעט יותר. זו פיסת הין, גדולה יחסית, שעליה יש טבעה כפולה. על הבולה ניתן לראות דמות של אדם ישוב על כיסא גדול, ככל הנראה מלך, ולפניו חפץ עמוד שמסמל ככל הנראה את אחד האלים הבבליים, נבו או מורדוך. חותמות כאלו נמצאו בישראל, אבל הם נדירים יחסית. בסך הכל נמצאו פחות מ10 פריטים, חותמות ובולות. המקבץ הגדול ביותר נמצא בעין גדי, במבנה מהתקופה הפרסית, שנהוג לפרש אותו כמבנה מנהלי. המציאה של בולה כזאת בירושלים מידע כאמור לדעתנו על קיומו של מנהל דומה גם כאן בעיר. אל זה אפשר להוסיף עוד ממצאים שכבר מצאנו כאן, כמו כלי עליו פנים של הדמות של בס, כמו עצמות דגים שמעידים על אוכל ותזונה עשירה יחסית, שאם נחבר את כל השלושה האלה ביחד, אפשר אולי בפעם הראשונה לדבר על עיר יחסית עשירה, על עיר יחסית מפותחת במנהל שלה, ועל קיום שהוא מעבר לעובדה שחיים פה כמה אנשים. עיר דוד, כאן הכל התחיל.